ירדתי מירושלים הקדושה, הגעתי לפה, לבני ברק הקדושה, והרועשת והחמה וההלכה, ואני הולך להיכנס לישיבת נתיבות עולם, ישיבה של חוזרים בתשובה, רובם ככולם. באמת, מכל החברה, אנשים גם רציניים, גם שחקנים, אומנים, דני שטג, אהוד בנאי, אולי נפגוש אותו היום, אחרי תפילת מנחה, אולי ככה נתפוס אותו. שמואל, תגיד לי, מה זה כל האופנועים האלה, מה זה? זה נראה לי ישיבה של שליחויות, אה? חשבתי ישיבה עם שליחות, נראה לי ישיבה עם שליחויות. טוב, ניכנס. שלום הרב. שלום עליך. לכם שלום. אני, לומר את האמת, אני מאוד מתרגש להיות פה, פעם ראשונה שלי. אני כבר מתחילת התשובה שלי לפני 20 שנים, שמעתי על נתיבות עולם, אולי הייתי לך ללמוד שם. הסתקרנתי, אבל זה לא עלה בידי, וחברי הטוב, דני שטג לומד פה. נכון, כבר 26 שנים? הוא התחיל עם המעבדרת, זה צדיק בברכה, כן. אז הוא כאן. כן. יש לי יום בשבוע, קבוע שהוא כאן. איפה הוא? פה או לא? בחדר הזה שאתה יושב. בחדר הזה? בכיסא הזה שאתה יושב. די, וואו, איזה כיסא קדוש. אכן, כן. אז זה לוי של ישיבה הזאת, כמה הישיבה הזאת? חגיגה בל"ג בעומר 42 שנים. 42 שנים. ואני מבין שהרב היה מהמקימים של הישיבה. כן, ברוך השם. בגיל מאוד צעיר. מאוד מאוד צעיר. ודעת שזה הולך להיות ישיבה של חוזרים בתשובה? לא, זה ודאי, מה השאלה? זה הייתה מטרה. אז למה? למה דווקא ישיבה של חוזרים בתשובה? למה לא כולל של אברכים? שאלה מצוינת, שנשאלתי אותה בשעתו, וכולם הסתכלו עליי, סליחה על הביטוי, מה אתה הולך בכלל? מה יש שם? מה יהיה שם? לאנשים לא היה אמון. הייתה התחלה שהתחיל הרב אורי זוהר, זיכרונו לברכה, אביקה ישראלי, אבי יצחק, ארנון, התחיל משהו, אבל זה היה נראה כמשהו כזה קוריוז חולף. ופתאום באים שלושה אנשים צעירים ואומרים, רגע, רגע, אנחנו נקים מסגרת לאנשים הללו. אבל האמת היא שאין לי היום תשובה ברורה על זה, אבל אני יודע דבר אחד, שבאותם זמנים, כלומר אז, זה היה לי כל כך ברור שצריך לעשות את זה, שמסביב כל אלה שניסו לשכנע אותי ואנשים טובים וחכמים, זה לא עבר. זה לא עבר, הייתי כל כך חדור מטרה, היום אני, אין לי הסבר לזה. הם לא הבינו את הדבש שיש בלגעת וחוזרים בתשובה. יקירי, גם אני לא הבנתי את זה. נכון? איזה דבש זה? זה, כשאתה מתקרב, תאמין לי, זה לא רק דבש, זה למעלה מדבש. זה ספרים של תלמידים. וואו. 80% מהספרים כאן, או תלמידים או בנים שלהם. איזה יופי. טוב, אז אני אלך לעשות סיבוב בישיבה ברשותך, יחד עם הצלם שמואל, הוא מכיר פה את הישיבה היטב. מה השאלה? אולי נפגוש גם תלמידים מיוחדים. בכבוד. יש סיכוי שנתפוס את אהוד בנאי אחרי תפילת מנחה, הבנתי שהוא... כן, אמור להגיע. אמור להגיע, יופי, אז אני אולי נתפוס את אהוד בנאי, זה בכלל יהיה מצוין. אז טוב, אז אולי ניפגש אחר כך, בסדר? כי אני רוצה לדבר איתך על אפשרות שאני למד פה. מה אתה אומר? כן, יש לי מחשבה כזאת. קדימה. המביא גט ממדינת הים צריך שמור לפני נחתם ולפני נחתם. רבן גמליאל אומר, אף המביא, מן הרקם ומן החגר. רש"י אומר שכל מה שלא בישראל... בוא תמשיכו, תמשיכו. רש"י אומר שכל מה שלא בישראל נקרא מדינת הים, צריך השליח המביאו לומר, ותיים המפרש בגמרא, ושליח זה הבעל הסעו, השליח להולכה. מה זה, איזה מסכת זאת? גיטין. גיטין, טוב, זה טוב, גיטין זה טוב. לא, באמת, זה טוב לי, אני פשוט רוצה ללמוד עריכת חופה, וגיטין זה טוב לי. שלום קודם כל, נעים מאוד, לי קוראים גולן. שלום, נעים. סליחה שאני מבסס לך עם תורה. שלום, אורן. עידו. אורן ועידו. אתם נראים חברים טובים, אתם מרכז מה בישיבה ביחד? בערך כמה? שנתיים וחצי. אתה שנתיים וחצי בישיבה, ואתה? אני פה 5 שנים. 5 שנים? כן. ושניכם חוזרים בתשובה? כן. אוקיי, אז מה אתם מספרים על הישיבה? ישיבה? מה? תראה, נכנסנו לפה לפני 5 שנים, ואנחנו לא יוצאים. אז מה זה? אני חושב שזה מדבר בעד עצמו. כמו גן עדן כזה? כמו גן עדן? זה מקום שמנותק מהעולם. זה מקום ש... עובד אחרת. מה, החוקיות שלו אחרת? יש אנשים שאומרים תיבת נוח, יש אנשים שאומרים ש...
שכל העולם עוצר, אתה מרגיש שאתה עושה את הדבר הנכון. למה דווקא נתיבות עולם? למה דווקא הישיבה הזאת? דבר ראשון, אני אגיד לך, זה לא כמו גן עדן. אוקיי. זה גן עדן עצמו. זה יפה. זה הגן עדן, האמיתי. ככה אתה מרגיש, זה הגעת... ככה אני מרגיש. חד משמעית. וואו, איזה כיף לך. תואמי החיים זכו. תואמי החיים זכו. עכשיו. כן. עכשיו אני זוכה. מי שרוצה שלווה ואושר, נכנס לבניינים מהסוג הזה. וואו, זה כיף לכם. אז מה? אז בואו נמשיך ללמוד מסכת גיטין. למדו אותי, תראו איזה משהו. מעניין. טוב, אז המשנה הראשונה במסכת. כן, מה היא מדברת? המשנה אומרת שהמביא הגיע את מדינת הים, צריך שאומר לפני נכתב ולפני נכתם. מה? מה אתה אומר, שמואל, איך נתחיל? שאני מחפש אותו ואז מוצא אותו כביכול? הנה אני פה, מה? הנה אני פה, נו, תחפש אותי, תמצא אותי, אני פה, לא? בסדר, אז נתחיל ככה? יאללה. בסדר, בוא נתחיל ככה. הנה, מצאתי את אהוד בנאי. שלום, אהוד בנאי. אהלן, כולם. אהלן. תמיד שמח לראות אותך. תמיד מתרגש לראות אותך. חן, חן, תודה. כי אתה נמצא אצלי בלב עמוק. גם בתוך התשובה שלי, דרך אגב, בתוך התהליך תשובה שלי, סיפרתי לך את זה פעם לדעתי, פעם נפגשנו, לפני שקלטת לי מפוחית באלבום. כן. אבל סיפרתי לך את הנקודה בתוך התשובה שלי, לא תשובה דתית עוד. הייתי במזרח הרחוק, וממש חזרתי דיכאון. וממש חשבתי לסיים את החיים. ואז שמעתי את השיר שלך, אל תבחן אותה, לא לבד. אז תאמין שאם קלקלת, אתה יכול גם לתקן. כן, כן, שזה של רבי נחמן. כן. הציטוט של רבי נחמן, כן. ואני, המשפט הזה, כמו נורא ביחץ לתוך הלב, כן. ושם הבנתי שאני רוצה להתחיל לחיות. שאני, איך לא חשבתי על האפשרות שיש תיקון בעולם? כן. למה אני חושב רק על הקלקול? אני כמו סבל, הבאתי את המשפט מרבי נחמן לשיר שלי, כן. אתה מבין, אבל זה... אפילו קצת... קצת שיניתי, הגלת טיפה, אותו טיפה, כדי שיתאים לתוך הלחן, כן. כן, בדיוק. אז כן, תאמין שהם יכולים לקלקל, יכולים גם לתקן, כן. כן. וזה באמת, השבוע זה 30 שנה שהשיר הזה יצא. וואו. ואני חושב שאז גם התחיל הקשר שלי עם המקום הזה, עם נתיבות עולם. אתה 30 שנים קשור עם נתיבות עולם? כן, בזכות אחי. אחי הבכור אליהו, הוא היה מורה לספרות ומחנך בבית שמן קרוב ל-40 שנה. יצא לפנסיה לפני שנתיים, והוא התחיל ללמוד כאן בסוף שנות ה-80. ואחרי שאבי נפטר, היה לי צורך לחזק את הקשר עם אחי, אתה יודע, אחי היחיד. כן. והתחלתי לבוא לכאן, כדי ללמוד איתו וכדי להכיר קצת יותר את העולם שלו. חברו אותה עם אחיך. תודה לאל, כן. איזה יופי. אז אתה קשור לישיבה, מה, התחלת ללמוד פה... כמה פעמים בשבוע, פחות או יותר, מתי שאתה יכול? התחלתי ללמוד, לא הגעתי לכאן יותר מפעמיים בשבוע. הייתי לומד עם אחי, עד היום אנחנו לומדים חברותה של גמרא. וזכיתי, כי אחי הוא מורה, אז הוא גם יודע נורא ללמד, והוא נותן לי בעצם, כאילו אני מוביל את ה... וזה כבר לימוד של קרוב ל-25 שנה. וואי, זה זכות ללמוד עם אחי גמרא. כן, כן. הייתה לי אמונה, בקדוש ברוך הוא, מאז שהייתי ילד. Yeah. הייתה לי איזושהי אמונה באמת של התורה שבכתב. אבל הייתי קצת קראי, תסלח לי על הביטוי. היה לי איזה מחסום עם התורה שבעל פה. כל מיני שאלות, למה 4 שעות, למה בשר, למה חלב, למה, איפה כתוב תפילין, איפה זה. ההיגיון של הדברים, כן. ואז התחלתי ללמוד פרקי אבות עם הרב הדרך. פרקי אבות זה בעיקר ציטוטים של חכמים, תמציאות של חוכמה של כל אחד. תמציאות של חוכמה, והוא היה מחיה כל דמות כזו שהגיעה. כן, הלל ושמאי, רבי יהודה הנשיא, אלישע בן אבויה, כל הדמויות האלה, השיעור היה מלא מלא באגדה על האנשים האלה, על התנאים. בעולם של התנאים פתאום נפתח בפניי. זה אותם האנשים שכתבו את התורה שבעל פה. אני זוכר שהיה לי איזה מין, הרגשתי מן בושה כזאת, אמרתי לעצמי, יש להם כזו עוצמה רוחנית לאנשים האלה, הם גם הקימו, המציאו את היהדות מחדש. אז אתה עוד שואל את עצמך כאילו, אם כן להניח תפילין, לא להניח תפילין, כן? זה ממש היה לי כאילו איזה מין קטליזטור להתחיל באמת לקיים את המצוות של התורה שבעל פה.
כי הייתי כאילו מין סוג של שומר שבת בדרכי וכשרות בדרכי, ו... אבל זה היה כבר להיכנס לתוך העניין יותר. וגם עזרה ברגעים של, למשל, כשהתחלתי לשמור שבת, אז אחי אמר לי, הרב ברוק רוצה לדבר איתך, תבוא לישיבה. הייתי בטוח שהוא יבוא ויגיד לי איזה יופי, כל הכבוד, ואז אני נכנס ואומר לי, מה שלום אשתך? אני אומר לו, בסדר, קשה לה? אני אומר לו, כן. הוא אומר, צודקת. מה היה שמה שהשתגעת? ואז הוא נתן לי תובנות איך להתנהל, איך להתנהל, ממש. לא להחמיץ פנים כשאני חוזר בית כנסת הטלוויזיה פתוחה, לא להתנגד לטיול בשבת, לא, הכל לעשות באיזה מין... שהשלום בית קודם לכל. זו הייתה שיחה של רבע שעה שנתנה לי, וואו, נתנה לי כיוון לשנתיים. מדהים, כן. הרב דיאמנט, אין לי איתו קשר כמו שהיה לי עם הרב אדרת, או כמו שיש לי עם הרב ברוק, אבל... הוא גם נתן לי פעם שיעור בלתי נשכח. פה, נדמה לי אפילו זה היה באולם הזה. אשתי הייתה מבקשת ממני לקדוח בקיר, דיבלים, לתלות משהו. אוקיי, הייתי קודח אחרי שבועיים, רק קודח בסוף, שם את הדיבל. ואז היא הייתה באה ואומרת לי, למה אתה לא מנקה את האבק אחריי? וככה, פעם, פעמיים, שלוש, ואתה יודע, זה נכנס... לאט. ואני מגיע פה לשיעור, זה היה בתקופה שבאמת הבית ניסה להתרגל לזה, שאני מתחיל לשמור דברים והולך נוסע לשיעורים, ומי יודע לאן זה יגיע, אתה יודע, כל מיני. ואז אמרתי לה, נוסע לשיעור, והרב דיאמנט עומד פה במלוא הדרום, במגבד, ואומר, אז אתה גבר, ואתה קודח את הדיבל בקיר, ואתה שם את זה, עכשיו בוא נראה אותך לוקח מטאטא ויעב, מנקה את האבק, כאילו. בלי קשר, הוא לא ידע את הסיפור שלך. כלום, לא ידע כלום. ואז באתי הביתה, אמרתי לה, על מה היה השיעור? אמרתי לה, לנקות אבק. אבל כל יום אתה הולך. שתזכה, איך אומרים? להגדיל תורה באדירה. נשתדל. טוב, שלום הרב, שלום איזה הרבה. סיור, כן, איזה ישיבה, איזה... אז אני, מי פגשת? את אהוד בנה, את הטייס... החבר'ה הטובים. חבר'ה הטובים, תשמע, אני באורות. אני החלטתי, אני רוצה ללמוד פה. אני רוצה, כן, איך מתחילים? הרב, תעזור לי. בוא נשמע מה הסדר היום שלך, נראה מה אפשר להתאים לך. מה, תתאים לי חברותה? אם אפשר שיעור, עדיף שיעור, אבל אם לא, אז נלך לחברותה. אז מה, צריך למצוא יום, יומיים בשבוע, איך זה הולך? כן, תנסה, בוא נתחיל, לא ניקח עומס גדול מדי, נתחיל. בסדר, אז בוא נתחיל יום, יומיים, יום אחד נתחיל. נתחיל יום אחד, נתחיל. אז בוא נראה. השבוע כבר עבוד, שבוע הבא בוא נראה. בוא נראה. בבוקר, כן? אתם, זה הלימודים בבוקר. אפשרי, גם אחר הצהריים. אחר הצהריים? גם. בוקר אחר הצהריים, יום ראשון, יש לי פה את המופע. סימטך איזה קריאת ביאליק. טוב, יום שני. יש לי חוג של הילדים פה, חוג סוסים, צריך לקחת אותם. יש לי, אחרי זה פה אני פגישה עם, לגבי, טוב, גם זה לא מסתדר, יום שלישי, בוא נראה. יום שלישי יש לי שיחה פה, הרצאה, פה הופעה בצהריים, אחרי זה ביהוד, הופעה, כן, אז זה, בלי הנערה, מה שנקרא, כן, רגע. יום רביעי יש לי יום צילום. יום צילום. יום חמישי יום צילום. שישי שבת לא... שבת אין לחצת. אין לי צילומים, אני בבית. אז אין שבוע הבא, בוא נראה שבוע אחרי זה. יש לי פה... טוב. גם שבוע הבא אני לא יכול, זאת אומרת. גם שבוע אחריו אני לא יכול. אולי נסדר לך עוד יום בשבוע. תשמע, שמואל, היה לי מרתק. ישיבה שאתה לומד בה, כתיבות עולם. האמת, זה מקום מרגש, מקום עם הרבה אור. זכית, שמואל, מה אני אגיד לך, זכית? לגביי, אני לא יודע, אני צריך למצוא ביומן, קצת... עשו זמן, מתאים. אז תהייתי בקשר, בסדר? תשמור על קשר, שמואל. אולי...
הרב ברוק אמר שיסדר לי יום בשבוע חופשי. ביי.